למה יש בו בנות כל כך יפות? זהו גונן, אבל בכפר כולם מכירים אותו בתור גונן המתלונן. באיזה תיכון את עומדת? תיכון יאללה. ואת? ואת? למה כל אחד בתיכון אחר פה? למה לא בונים פה תיכון? למה יש פה במפרים? למה כל כך גבוהים? למה לא עשו גינה בתוך הכיכר? למה הכיכר הזו לא מובילה לשום מקום? למה הן רק הולכות? למה הן לא עוברות לריצה? להתלונן זה קל, לקטר זה אפילו כיף. בואו ביום העצמאות ה-66, לקטר ולהנות. למה היא לא נותנת לי יד? למה היד שלה אצלי?